אני סוהר, מורה לביולוגיה, זה כבר 30 שנה, אבל אני כל שנה כמו שמתחילה מחדש. איך שאמר הפרופסור, אני מתה על פיזיקה, אני מתה על ביולוגיה. רציתי לספר כאן איך אני הגעתי לקורס המקוון ולמה, למה אני רציתי להעביר את זה לתלמידים. אז איך אני הגעתי רגיל, כמו כל שנה, אנחנו מקבלים עדכונים מהמפמ"רית של הביולוגיה על כל מיני תוכניות, וכאן אני צריכה לציין שמקצוע הביולוגיה הוא מקצוע מאוד דינמי, ולא חסר לו תוכניות מתחדשות, פורצות דרך, תמיד יש משהו חדש. ושנה שעברה אני התחלתי בסקירה כך, מה, איזה השתלמויות יש, איזה תוכניות יש, ולא הייתה המטרה, כלומר ההשתלמות עצמה, זה להתחדש. ואז אני מצאתי את הקורסים המקוונים, תיכון אקדמי מקוון, והתחלתי לעשות סקירה רחבה באינטרנט, מה זה קורסים מקוונים, מה המטרה, בשביל מה וכל זה. ומאוד זהיתי שזאת תוכנית פורצת דרך, באמת. זאת תוכנית שאני אישית מאוד ציפיתי לה מזמן. לאור כל השינויים שחלים במערכת החינוך, לאור כל השינויים שחלים בחברה, לאור השינויים שחלים במנהגים של התלמידים שלנו, במנהגים של המצאות שלהם בכיתה, בבית ספר, בדרכי הלימוד. אנחנו חיכינו לתוכנית כזאת. ואז אני החלטתי שכן, אני הולכת על התוכנית הזאת. ואני רציתי לציין שאני מלמדת בנצרת. נצרת זאת פריפריה. זה רחוק מהאקדמיה. אם אני באה לי כאן, אני צריכה לשלם בערך 2,500 לתלמידים, אם אני מביאה אותם לאוניברסיטת תל אביב. ואני לא אוכל לעשות את זה, וגם התלמידים לא יכולים לעשות את זה. אז יש לנו קורס עד הבית, כך אני חשבתי, אני משתפת אתכם בחשיבה שלי. יש לנו קורס עד הבית, יש לנו קורס בחינם, יש לנו קורס לכל תלמיד, זה לא רק למחוננים, מה שהתרגלנו על זה, שאנחנו תמיד רגילים לקורסים למחוננים, למחוננים יש. אני מלמדת כיתת ביולוגיה רגילה, הטרוגנית לכל דבר. ובנוסף לזה, יש לנו תלמידים, הרבה תלמידים, שהם דור ראשון לאקדמיה. אז עולם האקדמיה הוא כל כך רחוק מהם, ואני מצאתי בקורסים האלו, בפגישה, למרות שזאת פגישה דרך האינטרנט, זה דרך המחשב, זה פגישה עם האקדמיה, זה פגישה עם פרופסור שהתלמידות שלי התאהבו בו, אני לא יודעת עד איפה. אז היא ענתה על הרבה צרכים שקיימים אצלי בבית הספר, אני ככה אגיד. בבית ספר שלנו, לתלמידים שלנו. ולכן החלטתי לאמץ את התוכנית והאמנתי בה. אז החלטתי לחשוף את התלמידים לתוכנית הזאת, זה היה בחודש השני לתחילת שנת הלימודים, והחלטתי לחשוף את זה לכיתה י"ב, ואז יש לנו את הבגרויות. והבגרויות זה אתגר מאוד גדול, התלמידים כל כך עסוקים בבגרויות שהם מביאים להם עוד תוכנית כמה שהיא יותר טובה ומצוינת ומציגים אותה כתוכנית נוספת שמצריכה מאמץ נוסף, אז הם דוחים אותה על הסף מההתחלה. אז מה שעשיתי, אני לא הגדרתי את התוכנית כתוכנית, עוד תוכנית בבית ספר, אני עשיתי שזירה אומרים בין התכנים של הלימוד, תכני הלימוד בביולוגיה, לבין הקורס שאני בחרתי. אני בחרתי קורס של וירוסים, שחלק גדול מהתכנים שלו נמצאים בתכנים של הביולוגיה. ולא הלכתי לפי א' ב' של הקורס הזה, אז זה היה, אני הייתי צריכה ללמוד טוב טוב את התכנים של הקורס קודם,
והצגתי את הסרטונים ואת היחידות בהתאם לחומר שאני מלמדת. עכשיו, בחשיפה הראשונה, חלק התלהבו מאוד, חלק פחות, חלק לא התלהבו בכלל, אבל אנחנו החלטנו ביחד שאנחנו ממשיכים. ומהר מאוד גליתי שקבוצה גדולה, מעל לעשרה, אני לימדתי כיתה של 30, מעשרה תלמידים, בערך 15 תלמידים, שהתחילו לצפות, ללמוד את התוכנית לבד בבית, הם חזרו אליי עם שאלות, עם סיפורים, הרבה סיפורים, קישרו בין התוכן שהיה להם בקורס הזה למה שאני לימדתי, וזה יצר דינמיקה שונה וחדשה בכל השיעורים שלי. אז כשאני ראיתי שהתלמידים שלי התחילו להתעניין, ואני לא דיברתי בהתחלה על הקורס האקדמי, על הבחינה האקדמית, ככה הזכרתי אותה, אבל כשראיתי שזה, שהם מתעניינים כל כך, והם התחילו לפתור את המבחנים בקורס, ולשלוח לי את הציונים שלהם, צילמו, עשו צילומי מסך, ושלחו לי, והיה להם ציונים מאוד טובים, יותר ממה שאני פתרתי. אז אמרתי, למה לא? בואו נעשה, אז התחלתי לכוון לקורס, לבחינה האקדמית, וכן, בסופו של דבר, הגיעו, במקרה זה היה 9 בנות, מהם תסביח, שהיא תדבר עוד מעט, הגענו, 9 תלמידות הגיעו למבחן האקדמי, כולם הצליחו, קיבלו ציונים טובים, תסביח שנמצאת כאן, אנחנו רואים אותם כאן עם פרופסור גרשוני, תסביח שנמצאת כאן, קיבלה 100. אני יודעת שהיא טובה, אבל גם נדהמתי. תלמידות אחרות קיבלו 84, 70, ואני ראיתי את מה זה עשה להם. כתלמידות, איך זה קרב אותם לאקדמיה, איך הם שמו את הרגל הראשונה בתוך האקדמיה, כשהם הגיעו לכאן, איזה שמחה הייתה להם, זאת הייתה פעם ראשונה שהם מגיעים לאוניברסיטת תל אביב, וזה עודד אותי עוד יותר להמשיך בתוכנית. אני השנה מתכוונת להעביר את הקורס השני על צמחים, התחלתי ללמוד את הקורס, ואני מעבירה את זה לתלמידי י' א', במקביל לחומר האקולוגיה, והתלמידים כל הזמן שואלים אותי, כי הם שמעו מהבוגרים שלנו על הקורס, מתי אנחנו נתחיל, מתי אנחנו נתחיל. אז זה קורס, זה תוכנית, כמו שהתחלתי להגיד, פורצת דרך, אני מעודדת את כל המורים להתנסות בתוכנית הזאת, ותודה לכל אחד שהיה בתוך התוכנית הזאת, משרד חינוך, אוניברסיטת תל אביב, מתח, המפמריות, תודה רבה לכם. אז אני אזמין את תסביח גזאווי, הבוגרת שלנו, שקיבלה 100. תגיד את זה בעברית, דרך אגב, זה לא היה קל להם, גם בתוך הבגרות, גם בעברית, גם באנגלית, הכל היה נגד הסיכויים, אבל הם הצליחו.